אני בניתי שלושה חטאים של הציבור הדתי-לאומי, שזה הוויתור על שלוש משימות. אחת דתית, השנייה לאומית והשלישית אוניברסלית. הדתית זה החיבור בין הקודש לבין החול. הקדוש ברוך הוא בחר בנו כדי לחזור לציון, כדי לחבר בין הקודש לבין החול, ואנחנו התייאשנו מן הדבר הזה. החטא הלאומי הוא שאנחנו התייאשנו מן הפוליטיקה. אין אנחנו מעוניינים מלהיות אלה שמנהיגים את המדינה, אין אנחנו מעוניינים בשלטון. והחטא השלישי הוא ששכחנו שיש לנו משימה אוניברסלית, שבאנו אל הארץ הזאת כדי לפתור את הבעיות של העולם כולו, ושמציון יצא דיבור ברור וחי שיאמר לאומות העולם מהי חובתם וכיצד הם משיגים את המשימות האנושיות. מה המקור לזה? במה כן מתעסקים? אנחנו מתעסקים במריבות פנימיות, זאת אומרת, דקדוקים הלכתיים שהם חשובים, אני לא מזלזל בהם, אבל אנחנו מתמקדים אך ורק בזה, זה לגבי התחום הראשון. לגבי תחום ההנהגה, אנחנו מעוניינים שממשלות יעבירו אלינו תקציבים ויתשפרו אותנו, אפשר לומר, את הישיבות, את האולפנות וכדומה, ואנחנו לא רוצים לקחת אחריות לא על הכלכלה ולא על הביטחון ולא על המשפט. וכשאנחנו מדברים על השיח של אומות העולם, אנחנו אומרים גויים לא מעניינים אותנו. אבל לכאורה בפן ההנהגתי השתנו דברים, יש מפלגה שגדלה והמון דיבור, והתפקידים לא תפקידים המסורתיים בלבד. בוודאי, הפוטנציאל הוא גדול, ואני אמרתי בזמנו שבנט הוא באמת תופס את הדברים בצורה הנכונה, רק שהמשקולת הדתית של מפלגתו, המשקולת המגזרית של מפלגתו, לא תיתן לו לנסוק, ואנחנו באמת רואים את התוצאות. אבל אנחנו גם באמת כן מדברים על מגזרים, וזה לא ויכוח סתמי, זה מגזר שלוקח את הבעין ההלכתי ואומר לא לוותר, ולכן יש מחירים, ולכן נפרדים יותר ומובדלים יותר, ומגזר אחר שאומר אולי במוצר כן לוותר כדי להכיל, כדי להיות מאחד יותר. בוודאי, אבל שתי הגישות האלה הן אנטיתטיות, כלומר מי שרוצה להתכנס ומי שרוצה להיפתח, באים מנקודות מוצא לגמרי שונות, ולכן הסיכוי לאחד ביניהם הוא קטן ביותר. צריכה להיות תבונה מעשית גדולה מאוד כדי לחבר בין שתי גישות הפכיות כאלה. אז מה עושים? מה עושים? הולכים ומתפללים. המציאות היא זו שבדרך כלל כופה את הפתרונות. המציאות, הכוונה, ההשגחה של הקדוש ברוך הוא שפועלת דרך המציאות. החרדלית? זה חידוש של מונח שמוצא חן בעיניי. איזה מין סינתזה דיאלקטית שתתפתח מתוך הקצוות האלה. המציאות מפתחת סינתזות דיאלקטיות, ולכן בבוא הזמן אנחנו נבין שהציונות הדתית אולי צריכה להיות הדלאי למה, דתי, לאומי, אוניברסלי ויקומי כאחד.